שלום לכולם. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם את השיטה היעילה והמהירה ביותר להשיג את הקוביות שתמיד רציתם ולהיפטר מהשומן המיותר בלי לבזבז שעות בחדר הכושר או להרעיב את עצמכם. אדגיש כי הסרטון מיועד לגברים, נשים ובני נוער כאחד. אני אראה לכם טריק מוכח שיעזור לכם לשרוף הרבה יותר קלוריות בהרבה פחות זמן, בלי תוספים, חומרים, כדורים וכדומה. כמו כן, אראה לכם מדוע לבלות שעות על ההליכון, אליפטיקל, סטפר ולעשות עם ספור כיפות בטן זה מיותר, ומדוע השיטה המקובלת לפי העובדים רוב מדריכי חדרי הכושר היא שגויה וגורמת לכם לבזבוז אדיר של זמן וכסף ללא השגת התוצאות הרצויות. אך קודם כל חשוב לי להבהיר נקודה שיכולה לשנות את תפיסת עולמכם. הדעה שהתפתחה במהלך השנים היא שרק מי שיש לו גנטיקה טובה וחילוף חומרים מהיר, או לחילופין מי שמבלה את מרבית יומו בחדר הכושר, יכול להשיג קוביות. הדעה הזו שגויה לחלוטין ונובעת מחוסר ידע. כל אחד יכול להשיג את הקוביות שתמיד רצה. כל אחת יכולה להשיג את הגוף הכתוב עליו חלמה. עם עבודה נכונה ותזונה נכונה, בלי לחיות בחדר הכושר, להפך, בלי להיות רשום אפילו לחדר הכושר, והכי חשוב, בלי להיות רעבים כל היום. למה היה לי חשוב להדגיש את הנקודה הזו? מהסיבה הפשוטה, שגם אני הייתי משוכנע שזה בלתי אפשרי להשיג קוביות אם אדם לא נולד איתן, וויתרתי על החלום לגוף חטוב ושריר. נחזור כמה צעדים אחורה. מי אני? שמי יאיר בורוכובסקי ואני מאמן כדורסל וכושר. התאמנתי בחדרי הכושר מגיל 14 ואני מכיר את כל שיטות האימון שדוחפים לנו מאמני הכושר. כמובן כל אחד מהם אף מדגיש כמה הוא הכי טוב ויודע הכל, משתמש במושגים מדעיים ומפגין ידע באנטומיה, מה שמשכנע אותנו כי אכן הוא יודע על מה הוא מדבר. הבעיה העיקרית היא שאין תוצאות. אני רוצה להראות לכם תמונה שלי לפני שגיליתי את הטריק הפשוט שעזר לי להיפטר מהשומן ולהשיג את הגוף שתמיד רציתי. אדגיש ואומר שבזמן שהתמונה הזו צולמה הייתי מתאמן המון, 4 פעמים בשבוע בחדר הכושר 1.5 שעות, 3-4 פעמים בשבוע ריצות בחוף הים, והמון כיפות בטן מסוגים שונים, תוכנית חיטוב שכתב לי המדריך הכושר. מתי נפל לי האסימון שמה שאני עושה שגוי? קראתי מאמר מדהים על רופא שמן בן 50 שעשה מהפך והשיג קוביות שמרבית בני 20 היו חולמים. חשבתי לעצמי, אם אדם לא ספורטיבי בן 50 הצליח לעשות זאת, אני חייב ללמוד כיצד. מיד עזבתי את חדר הכושר והתחלתי לחקור וללמוד וגיליתי עיקרון שאחלוק איתכם כעת. The Afterburn Effect. מה שעיקרון זה אומר שהגוף ממשיך לשרוף קלוריות עד 36 שעות לאחר האימון. כלומר, אתם יכולים לשבת על הספה ולראות טלוויזיה ועדיין תמשיכו לשרוף קלוריות. המידע הזה שינה את חיי, הרי הדרך היחידה לרדת במשקל ולשרוף פחות קלוריות מאשר הגוף מוציא. זו מתמטיקה פשוטה. בעזרת ה-Afterburn Effect, הגוף שורף יותר קלוריות, כלומר אם תצרכו יותר קלוריות מהרגיל, הגוף חייב להשתמש במאגרי האנרגיה שקיימים בו, השומן. מדריכי חדרי הכושר תמיד מתמקדים בכמות הקלוריות שנשרפות במהלך האימון, אך זו טעות. מחקרים מראים שכמות הקלוריות שנשרפות לאחר האימון במנוחה חשובות הרבה יותר. התבוננו בגרף הבא. בצד שמאל רשומה פעולה מבוצעת. בכחול כמות הקלוריות שנשרפות במהלך האימון, ובאדום כמות הקלוריות שנשרפות לאחר האימון. כלומר, כאשר הגוף מתאושש. ניתן לראות כי אכן הקרדיו המקובל, הליכון, אופניים, אליפטיקל, שורפים הכי הרבה קלוריות במהלך האימון, אך כמעט ולא שורפים קלוריות לאחר האימון, שכן העצימות בהם נמוכה ולגוף לא לוקח זמן רב להתאושש. אימון משקולות לעומת זאת שורף יותר קלוריות לאחר האימון מאשר קרדיו, מכיוון שבאימון משקולות אנחנו פוצעים את השרירים ועל מנת להתאושש הגוף צריך לעבוד יותר קשה. אך הנתון היותר מעניין זה הנתון על אימוני ה-Afterburn. ניתן לראות שבגלל העצימות הגבוהה באימון אנחנו שורפים במהלך האימון כמעט אותו מספר קלוריות כמו בקרדיו, אך הרבה יותר קלוריות לאחר האימון גם מאימוני המשקולות והקרדיו יחדיו. בנוסף, מלבד שיפור חילוף החומרים, אימונים בגישת ה-Afterburn משפרים את המצב הבריאותי ומונעים מחלות מסוימות כגון סוכרת. כמו כן, עושים פלאים לאנרגיות ויגרמו לכם להרגיש הרבה יותר רעננים וכלילים ובכושר מצוין. עוד נתון קטן שכנראה יעניין את המין הגברי יותר, אחת מתופעות הלוואי שבאימונים הללו היא הגברת היצר המיני. מבחינה מדעית, מדוע אימונים מטאבוליים שורפים יותר שומן מאימוני קרדיו? לאחר אימון מטאבולי, רמת המטאבוליזם, חילוף חומרים, גבוהה. הדיאגרמה מדגימה את רמות ה-EPOC, שזה צריכת חמצן עודפת לאחר האימון. מאחר והגוף נמצא במנוחה, בשלב זה הגוף פונה למאגר השומן כמקור אנרגיה על מנת שיוכל להתאושש.
ומכיוון שזמן ההתאוששות ארוך יותר לאחר אימון שכזה, הגוף שורף קלוריות לאורך זמן רב. מחקרים מראים כי הגוף שורף קלוריות עד 36 שעות לאחר אימון מטאבולי. אז מה זה בעצם אימון מטאבולי? אלו אימונים המעוררים את האפקט האפטרבורן. משך האימון קצר, בין 20 ל-40 דקות, העבודה אינטנסיבית והמנוחות באימון קצרות מאוד. הגישה באימונים מטאבוליים היא לעבוד על כמה שרירים בו זמנית ולא לבודד שרירים. אני לא רוצה להיכנס למושגים מדעיים ולהרחיב יותר מדי, אך אני ממליץ לכל המתעניין לקרוא על אימון מטאבולי כדי להבין לעומק. חיפוש פשוט בגוגל יעלה תוצאות מספקות. אסביר רק במשפט. אימונים מטאבוליים משלבים עבודה של סיבולת ושל כוח, והתוצאה היא עלייה במסת שריר וירידה באחוזי שומן. קודם הראיתי לכם את הלפני. הנה התוצאה שלי. כעת הפחד שלכם הוא, אני לא בכושר, איך אני אחזיק מעמד באימון כה אינטנסיבי, זה לא בשבילי, אני לא רוצה לקרוע את עצמי. פה אני נכנס לתמונה. תוכנית האימונים שהצבתי בנויה מתרגילים פשוטים לביצוע, כאשר עצימות האימון מותאמת אישית. כיצד זה ייתכן? הרי כל אחד נמצא ברמת כושר שונה. העבודה בתוכנית היא לפי זמנים ועם משקל גוף והתנגדות עצמית. כלומר, אדם שאינו בכושר יבצע את התרגילים בקצב איטי יותר ועל כן יבצע פחות חזרות. אך ההשפעה מבחינתו תהיה זהה מכיוון שהוא דוחק את עצמו לקצה היכולת שלו. מרטין לותר קינג אמר, אם אינך יכול לעוף, אז תרוץ. אם אינך יכול לרוץ, תלך. אם אינך יכול ללכת, תזחל. הכי חשוב להמשיך לזוז קדימה. את הגוף לא מעניין המשקל שאנחנו מרימים או המהירות וכמות החזרות שאנחנו מבצעים. הגוף מתחזק כאשר אנחנו דוחקים בעצמנו עד לגבולות. כלומר, אנחנו צריכים לתת 100% בכל אימון. זה הדבר שהכי חשוב להדגיש. לא צריך לעניין אתכם כלל מה אחרים עושים, והעובדה שאתם פחות בכושר מאחרים לא אומרת דבר. כל מה שחשוב זה ההתקדמות האישית. המטרה היא לא לנצח ולהשיג אנשים אחרים, אלא את עצמכם. כעת אני מזמין אתכם להתאמן איתי ולהיכנס לכושר שיא. אז תזרקו את כל התקציבים לפח ובואו לעשות את השינוי בגופכם שישנה את חייכם.